הזמן ורוח התקופה מביאים איתם אתגרים לעולם החינוך, הלמידה וההוראה. זה עולם שאחת ממטרות היסוד שלו היא לתת מענה לצרכים המשתנים של הזמן ולהכשיר תלמידים שיכולים להתמודד עם רוח התקופה וגם לתרום לפיתוח הידע המתחדש. חישבו למשל על חוויית הלימוד שלכם בכיתה. מה היו המאפיינים שלה? מהן שיטות הלימוד שהיו נפוצות בשגרת היום-יום בה אתם לקחתם חלק? בכמה אחוזים של הזמן אתם הייתם ללומדים עצמאיים, ביטאתם את היצירתיות שבכם, ניהלתם את הלמידה, חוויתם את האתגר שבעבודה השיתופית, יצרתם באמצעות כלים טכנולוגיים מתקדמים. בקורס הזה נציע דרכים לבניית חוויות למידה מפעילות ומשמעותיות בכיתה, סביב חגי ישראל. החגים מזמנים לנו עושר פדגוגי. כל חג נושא איתו עיקרון פדגוגי מרכזי ומתודות, כלומר שיטות, להוראת החג בדרכים מגוונות. נעמיק בעקרונות ובמתודות שונות כדי ללמוד איך לגרום לתלמידים להתחבר לחגים ממקום אישי יותר ולקחת חלק פעיל ומעורב בלמידה. כדי לגרום לכם להכיר טוב יותר את מרחב הקורס, הנה תיאור של המבנה שלו. כל יחידה בקורס עוסקת בחג אחר, ולכל יחידה מבנה זהה. פתיח שבו יוצג עיקרון פדגוגי ויוצגו מתודות שונות שבאמצעותה נוכל ללמד את החג בכיתה בדרכים ייחודיות יותר. נבין גם מה המשמעות של העיקרון הפדגוגי והמתודות המשרתות אותו. לאחר מכן נציג נקודת מבט אקטואלית ומעניינת על החג. את נקודת המבט הזו תביא לפתחנו פרופסור נעמה צבר בן יהושע, שעומדת בראש התוכנית לתרבות עם ישראל והוראתה במכללה האקדמית אחווה. אז נתחיל לנוע במסע על רצף לוח השנה העברי כדי ללמוד איך ניתן לעצב בכיתה חוויות ייחודיות סביב חגי ישראל. זה הזמן לצאת לדרך ולהתחיל מבראשית, שתהיה לכם למידה חווייתית ומשמעותית.